בשידור חי. קדימה. שוב בוקר טוב לכולם, אני מקווה שכולם נמצאים איתנו כרגע. כפי שהתחלתי לומר, בחלוף 7 שנים, במתן עדותו המוקדמת של מר חלנסקי, קבע היום בית המשפט פה אחד, ועם אולמרט בהתנהלותו, קיבל מעטפות, כפי שקבע בית המשפט בפעם הקודמת, וכי התנהלותו מהווה עבירה של הפרת אמונים, פוגעת בציבור, פוגעת בטוהר המידות, פוגעת באמון הציבור, וכי הוא התנהל באופן מושחת. ההחלטה הזאת של בית המשפט הבוקר נבנה לאחר העדות של גברת זקן, והיא החלטה משלימה להחלטה בפסק הדין המקורי שקבע כבר אז שמר אולמרט התנהג באופן מושחת, הפר אמונים בפרשת מרכז ההשקעות. מר אולמרט בחר שלא להעיד בבית המשפט ולא לעלות לדוכן, והדבר הזה כמובן הוא מדבר בעד עצמו בלי קשר לעדות שמסרה גברת זקן. כפי שכולכם כבר שמעתם, השופטת פרידמן פלדמן קבעה שדי היה בממצאים המקוריים של הכרעת הדין כדי לבסס הרשעה ולקבוע כי הנאשם מעול מחובר עבירה של הפרת אמונים ופעל באופן מושחת, כפי שטענו אף אנחנו בערעור שהגשנו לבית המשפט העליון. אשר לעונש, אנחנו התייחסנו אליו גם כן בערעור, אני יודע שצביעות שלא בעניין הזה, אנחנו כתבנו שם שאנחנו מבקשים מאסר ולא בעבודות שירות רק על פרשת מרכז ההשקעות ושמר אולמרט יורשע, אם אני אשם יורשע, בעבירות נוספות אנחנו נבקש להחמיר בעונש, אז אנחנו הדברים נראים בעד עצמם. שבחומר שהוכח אין כדי לשנות את התוצאה. לגבי המסקנות שלנו, אם היה טעות או לא הייתה טעות, אנחנו נבקש מכם את הזכות להגיע אליהם אחרי שנקרא את פסק הדין ולא לפני. שמענו את התוצאה, אנחנו לא אוהבים את התוצאה, אבל אנחנו עוד לא בהסקת מסקנות. אמרתי, כשבית המשפט העליון העביר חזרה את התיק לבית המשפט המחוזי, הוא אמר כמובן שכל צעד, אחרי התוצאה, יוכל לערער. אנחנו נקבל את ההחלטה שלנו, כמובן, אחרי שנלמד את החומר, אחרי שנלמד את פסק הדין. אני לא רוצה להחליט, להצהיר עכשיו על כך שנערער, אבל כמובן שמאחר ואנחנו לא מרוצים מהתוצאה, יש סיכוי טוב שאנחנו נערער, כי אנחנו האמנו בסוף התיק הזה שסיכמנו שהתוצאה צריכה להיות שונה.